היי טריידרס, נטפליקס היא המועמדת הראשונה שלי להיום, מתכנן כאן שורט ממש לקראת השבירה, היא נראית טוב לירידות היום, היא פותחת בגאפ של משהו כמו 5% למטה. אוקיי, אני בשורט בנטפליקס, 4,000 מניות, אני מצפה ומקווה לשבירה כאן של הלואו. טוב, נטפליקס זזה. WTW נמצאת בנקודת ריברסל מאוד מעניינת כרגע. או, הנה עכשיו על שבירה של הלו, החמצתי קצת, אני לוקח שורט ברגע זה. אוקיי, אני בשורט. אני בשורט ב-WTW, טרייד שני שלי להיום. נטפליקס עדיין לא קיבלה החלטה סופית, היא עושה פולבק קטן. טוב, נטפליקס עושה עבודה מצוינת. אני כבר ברווח של $1,400, $1,500, מתכונן למימוש כאן. אוקיי, קונה 3,600 מניות, נשאר עם עוד 400, מימשתי בסך הכל רווח של $1,471 עד עכשיו בנטפליקס, יופי של שבירה, בסופו של דבר זזה. ווין ריזורט, שורט ברגע זה, היא בנקודת ריברסל יפה, גם כאן 4,000 מניות, WTW לא זזה. ווין עושה את העבודה מצוין, יופי של שבירה כאן של ריברסל, אני עומד לממש, זאת הייתה קפיצה יפה. בבת אחת ירדה באיזה 40 סנט, אני עומד לקנות, קונה, אוקיי, יופי. יופי שטרייד בווין תרמה לי קצת פחות מ-$2,000, בסופו של דבר עשתה ריברסל יפה. נטפליקס, עדיין יש לי 400 מניות, אני עומד לקנות 300, אני ברווח כאן של $1,750, אוקיי, קונה. הקטנתי עוד כמות בנטפליקס בדיוק בשבירה הבאה שלה. טוב, ווין ממשיכה לרדת, יש לי עדיין 400 מניות, אני קונה 300, כבר מעל $2,000 בווין. מה שעדיין לא קרה זה WTW. טוב, אני הולך לצאת מזה. אני בהפסד כאן של $600 ב-WTW. אוקיי, קניתי. מחוץ ל-WTW, לא עובד, צריך לצאת. FIT בריברסל יפה, בירידות של 2.7%, ממש נקודת ריברסל קלאסית. אוקיי, אני בשורט, עם סטופ מאוד מאוד קרוב כאן, ממש מעל ההיי. סיכון יחסית קטן, אני גם לא מצפה לתזוזה יותר מדי גדולה. טוב, FIT עושה עבודה נהדרת. אני ברווח של $800. קונה. טוב, מימוש נוסף ב-FIT, עוד טרייד אחד שעבד כהלכה, בינתיים יש לי הפסד אחד ושני טריידים טובים, שלושה טריידים טובים. פנדורה, גם נקודת ריברסל מאוד ברורה, אני עומד לבצע שורט, אוקיי, אני בשורט בפנדורה, היא בירידות של 4%, כל השוק יורד היום חזק. פנדורה מצטרפת לרשימה של המצליחות, אני כבר בכמעט $700, עומד לממש. אוקיי, מממש בפנדורה. השוק יורד היום, ניצלתי את זה ככל שיכולתי. בסך הכל, שוק מאוד ברור. טוב, בזה מבחינתי אני מסיים את יום המסחר שלי. עדיין מחזיק 100 מניות ב-FIT, נטפליקס, פנדורה. ווין, בסך הכל $4,500 רווח ב-31 דקות של מסחר, תודה רבה שצפיתם.